נו, תעשה לו. אוריקו. הוא רק נוגע בו, תראי, הוא מחכה שהוא ייגע בו. תעשה לו טובה. תעשה לו טובה, תעשה לו טובה, דניאל. תעשה לו ככה, תעשה לו ככה. תעשה לו ככה. תעשה לאורי ככה. שמאלה. היי! אוי אוי אוי! אוי אוי אוי! לנשום קצת, לנשום. מה דניאל עושה לך?